בכל מקום שיש קושי יש הזדמנות, וצריך לזכור את זה. יש את הסיפור שאמרתי מקודם, ואולי זה המקום לספר אותו על שני קוראי המכרות המפורסמים, שהיו שני חברים ששמעו שבהר יש זהב, מצבור זהב. והחלום שלהם היה להרגיש טוב, להתחיל לחיות חיים טובים, שניהם שמים את המקוש על הכתף, לוקחים אוכל איתם ושתייה, ויוצאים להר, ומחליטים כל אחד לחפור את המנהרה שלו. מתחילים לחפור במנהרה, עובר יום, עובר יומיים, האוכל נגמר, המים נגמרים, הזיעה נדבקת עם חול, וזה מעייף ולא נעים, והעיניים נעצמות להם, והם מרימים את המקוש, ונותנים עוד מכה ועוד מכה, ועייפים מאוד, ואחד החבר'ה מרים את המקוש, והמקוש נשאר על הכתף, והוא מסתובב ויוצא החוצה. נשבר. בחוץ מחכה לו השמש, מחכה לו מקלחת, מחכה לו כוס מים, ארוחה חמה, והחבר שלו לא מוותר, למרות הזיעה, ולמרות שהוא מת מצמא, מרים את המקוש, ונותן מכה אחרונה על הקיר, והקיר נוצר חור קטן, הוא מציץ בחור הזה, ומה הוא רואה בחור הזה? את החדר עם הזהב. באותו שנייה הוא ממשיך ונותן מכות בקיר בכזאת עוצמה, כאילו הוא אכל רק לפני דקה, וכאילו הוא שתה והתקלח רק לפני דקה, והוא מגיע לזהב הזה, ויוצא החוצה מאושר, כשאנשים מסתכלים עליו, איך הוא עוד שנייה מתמוטט, הוא לא מבין למה אנשים מסתכלים עליו, כי הוא מרגיש הכי חזק שבעולם. כשאנחנו בקושי, אם אנחנו נצליח לזכור, שעוד שנייה אנחנו רואים את האור הזה, כי לפעמים לוקח זמן לראות את האור הזה. ואם זה ילדים, ואם זה חיילים, ואם זה בעלי עסקים, ואם זה נשים וגברים, זה כל אחד. לפעמים אנחנו לא רואים את האור הזה, אבל תזכרו שעוד מכה אחת קטנה. כל מה שיש לכם לעשות, ואז אתם תראו את האור. זה אחד הסיפורים שסיפר לי ההומלס, כשנפגשתי איתו לפגישה מאוד אינטימית. מתוך הרצאה שלי, שאני מספר על הפגישה עם ההומלס, איך הוא הגיע לספסל, ואיך הוא יצא ממנו. אז מקווה שנהנתם, ספרו לי כאן, מה לקחתם מהסיפור הזה.